100% מהמגרשים רק למילואימניקים. נשמע כמו פייק ניוז? זה אמיתי לגמרי וזה עשוי לשנות לנו את החיים. השר סמוטריץ' פנה עכשיו לשר השיכון ודורש כל המגרשים במכרזים הקרובים יוקצו רק לחיילי מילואים ולנכי צה"ל. לראשונה המדינה אומרת מי שמחזיק את הביטחון מקבל גם הזדמנות אמיתית לדירה. שירתת, הלכת בצו 8, עשית מילואים כשבבית חיכו לך אישה וילדים, אז למה שלא תעמוד ראשון בהגרלה הזאת כשהיא תיפתח? אני, היועץ המשכנתאות של המילואימניקים, עוזר לכם לבדוק זכאות, להגיש מסמכים כמו שצריך ולוודא שאתם לא מפספסים שום הזדמנות. תכתבו לי מילואים בתגובות ואני אשלח לכם שאלון קצר לבדיקה. וגם מדריך במייל איך להירשם ולקבל התראות מרשות מקרקעי ישראל בזמן אמת. חושבים שהמדינה תעמוד בזה? כתבו לי בתגובות. מגיע לנו אם אתם בעד, או עוד ספין אם אתם לא מאמינים שזה יקרה.